ערוד גישבוירן, אז ערוד נשמחם גור נשט. אבי זה בלדנמנים, צי דצווית... זאת. דצווית דצווית. עם אמצע, איך הוא עם אמצע? פינדטייך. מיקו. ערוד גישטוכפיר. באמת, מיקו. ערוד גישטוכפיר. את ערוד גישטוכפיר. אין ביידה... אין ביידה גנגן נשטרם. כמעט גשטרמן, גשטורמן, זה עוד גפרויקטים, זוג מדיוס, דיוס גזוק הזה ונשמח ניר גורניש, פבוס דיוס גמח, ביידה מיבל שטרמן, הנה רוגן, פרט, דוס איז מיין טבע, טבע, דוס איז מיין נטור, איך כן איש זיין האדרי. דוס זה משהו, ממנט הזה, איזופוס עוד גשרים דוס, אין דה נמשל, מי ארטניש? מה קרה פה? למה השתיקו את כולם? לא שמענו רוחלה. רוחלה, לא שומעים, תפתחי את הרמקול שלך. זה נמשל, איז, אז... אז גליימיש ידע, הנה. אם זייניש, אם זייניש, יש כאן מילה למתנדב, אם זייניש, ארטניש ידע, הנה, wenn die bis nicht sicher als er will nicht machen dir etwas schlecht ich kann reden auf dem aber das ist der kleine Muschel von der Isopus der Jabe und der Skorpion okay ja yes. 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 גורניש, איך חוב מגבול זוגן, אז איך חוב ניש גאירת רוחלה, אובר, זה איש דוס גמח גיט. בי וייסטה, אז חוב דיוס ניש גאירת. רוחלה, רוחלה. אין דה טויר איז ישרים, הישנה נמר אורו ונמר, הישנה קושי אורו ונמר חברברותה. בדיוק זה. הקרב נשאר הקרב. ממש, זאת זהו. זה הנמשל, דוס איז דה נמשל. ארכן איזיין האנדרי. דה נטור, דה טבע איז תשטח שלו נרשטיך. אין ארמי, אין קלרניש, אז ארכן שטר מנוחת מתיר. ודאים דיין... אונזרי קוזינן זה ננזוי. דימנס הזוי? מאודו, מרטניש פוליטי, מרטניש פוליטי. מרטניש פוליטי. טלי, בלזוג נפס? זאת נזוג ששנית פוליטיקס, היסטוירי, זה נזייזר נינזר הברידה, פינברום אבינו. טלי, תפתחי את המיקרופון. קוזין, קוזין, קוזין. קוזין. טלי. מאוד זה בזיידה, מאוד זה בזיידה. יו, יו. זה היידי, יו. אוקיי, חבר'ה, כדי שנוכל לשמוע אחד את השני, אז כשמישהו מדבר, תנו לו לדבר, אני לא סוגר את המיקרופונים. כל אחד שיפתח לעצמו. טלי, בבקשה. יחוב דבול זוגן, אז מדפניש, זיכן וייט, צדשכני, מאוד דוס איני וייניק אוכת. מאוד גזוק מרפניש פוליטי, אובר דוסיס דה סיבה, ופבוס מדרף טורשן אינזר מנהיג. ולראות נישטוין. יו יו. אריז דה ג'אבה או דה סקורפיו? בוזי אריז. דה סקורפיו או דה ג'אבה? דה סקורפיו. דה סקורפיו. מי זה הזן אין דה ג'אבה? רוחלה, מי זה אין דה ג'אבה? אוקיי. יו. אז זו איתו. עובר מידה פרדנו אוף גיטה זכן. יו. נכון? רוחלה. יו. הבינו חכם מביסן, אז דמנץ'
איזה שלכת המנש. כן זמן, זה יפיים, אין זה האינטליגנט, אין זה האלס, פין אלס נעת זה יזה, אין הענם את השטוח, אין הגדע השטוח הרד, וינוך כן מביא, וינוך כן זמן חכומים, פעם. מכנישת, מכנישת. אוקיי. באחה. יו. אין דה און הייפ מכניש, נו אפו, נו ציין יואה מכנשן גיט. נאי, כי דמנט מה... נמר שפיל פר דונלד טראמפ. נו גיד איזה נשדקן דה אוסוולד. נו, נו חפי איור עם בן דה אמריקני שהם... בשליסן הזה, וילן נמנוח, אז הפרזידנט, אז מגיע להם מה שהם לוקחים, זה הכל. נאין, אבל איך דמן, דמן זך, אז מאוד גזי תפו מול עם טלוויזיה, די פוגרם, ווסהייסט המתחזים. המתחזים. זי זה נמנה. אז זוי גיט, אין זי קויפן, אין זי גייבן, אין זי מחן, אין פשידן אל פרוין, אז איזן אינטליגנט אל פרוין, אין זי פלנין, פלנין הגרויס, וינוך זאת מהפך. המופך. המהפך, המהפך. לא, מהפך, פח, לפח. פח, מהפך היא לפחת. ברכה, דגרסר בנדיטים זה דגרסר חכומים. אתי אלון, סידונה יצא סידרפין, אתי אלון. נכון, יום. 250 מיליון שקל פרים פין דה בנק. יום. בין הזוי קליג, wenn sie sie nehmen dem das schoch mir finde kennen sie zan liot menalet khabra no ziz tipisch na rum kennen uns dann mitkhazim ze kennen ich nehmen 250 million shekel ja tipisch kennen sie ziz klicks ziz klick nachon אבל אלס לייבן היר, זה אין גוויין נשנר, דאבל נר. אין לך זוי, אין זה גקריגן, אז זוי פיל רויטה למפלח. רויטה למפלח, זה נשא בסדר, אין הקיינר, זה נשא כזוג טורניש. לא, נאין. ווסי זה, ווסי שרק לך, קיינר פין דה מנהלים, עוד נשא גזיסן אין בצוהר. נו זי. זה נשת נורמל, אז קיינה זאת נשגיביס פינדים, יו? נכון. אוקיי. איך כן פריבנה פסמחן, אמינית, להיות מר פריבן, זאת איך נכנעתם שטויות, פה, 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 פה. פבו סייט מנדוס ניש. רגע. יצ זייט מנפס? יו. יו. מזה את השיסל, מתאפו אפל, רואית אפל? יו. אפשר עם השיסל מזדו הוניק? איך ועשת שבוף מזה ידור? רואים? מזה? יו, יו. מזה את? איך הוא בגהר? עכשיו אני חפריף ומחן אפס אנדרש, לא חפס. מי זה את יצ? נאים. יו, מי זה את? זה את? יו. ווס, מי זה את נשת? זה את גורניש? לצטה נאייס זום, מי זה את? יו. אוקיי, אוקיי. אמינית. אין, רגע, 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 אוקיי, זה יתפס?
Jo. Wie seid denn dus? Sen. Simcha. Avi. Jo. Jo. Simcha. Jo, bracha. Ich fühle, als ich bin באופטומטריסט. אוקיי. רגע. אין יצ? יו. יצ סיסטם. יצ בסר? יצ בסר. אוקיי, אבי, פיק אפ אה נאמבר. דריי. דריי. אוקיי. מי רוצה לקרוא מה כתוב? אתה צריך להגדיל את זה קטן. אה, הנה. כן, סיימן? דה נאן. אבי, דה ציינלנס הווגן הספציאל זיכרן פון קינדרשאפט. קינדרשאפט, ספר לנו על זיכרון מיוחד מתקופת הילדות. אוי, יופ. יחנדיר דה ציילן. ואני חוב, כאן נקים, אני חוב, גגנגן, שול עם יום קיפר, עד הקינטר מגנמן הביסה לחוט, מאוד לקשור דה אלטרה מרצון סון דה כיסאות. פבוס... פנקלח. פבוס עוד גבי זה, זה גיט פור דה קינטר. אוקיי. אבי, אבי. חובניש גאית או חובניש פשטנן. פבוס מאוד ציגי בינדן די בנקלח מתשטריק. איך וייס ניש פבוס, איך גדנק נישט, איך הוב גוויזן פיר או פינף יור אלט. יו. גדנק אז מגדמת הביסה לחוט אין גמחת הביסה לקשר mit der Talit und mit der Häusern auf der ältere Männer zu dem Bänken und wenn die Gabe zu stehen. Und das ist gewesen sehr, sehr, sehr gut für die Kinder. Okay. זה אתוס ביסל קומיש, אבל מזוג, החוט איז הפודם, אין לקשור איז ציבנדן. בידן. אוקיי, מיט הפודם ציבנדן, אלטרה מנשן. אובר יכול מיט לגנגן צו בית הכנסת, נוח... אוקיי, אוקיי, יש ור וילנה נמן האנדרה. האנדרה זר. אוכלה. יו. נו? צווי, צווי. צווי, בבקשה. צווי. הוא בערכן יש ליינג, זה סיק ליינג. דרציילן, דרציילן, רונדס וחוילן, ירוויל צומיקאיים. ספר לנו על מה החלום שאתה רוצה להגשים. את רוצה להגשים. החולם ובירוס. החולם וסיכוב? יו. בפדאיו. חובניש... וייסנישט ווס. אפשר אז אלה מיין קינדר ולקימן צריק צידלנט, אפשר? תישראל. תישראל, אפשר, כן, זה... איך ואיס נשע זו סי, זה זוי גיט. זה הידו. אובי, מי זין איז דו, מי אייניקל איז דו, מי דרי אייניקלך לרן אין בוסטון, אין קולורדו, אין ניו יורק, אין אפשר, איכביל זה אין אלה. אפשר, אפשר לציור, איכביל זה אין אלה, או באופסים חס, לא אופסים חס. אוקיי. חולם שזה אין אלה, כן, אייניקל מיין, או באופסים חס. אוקיי, סור אלה, סור הכהן, שמעת? סור הכהן לא שמעת? סור הכהן רפי, אתה שומע? שומע, אתה שומע אותי? כן, איזה מספר אתה רוצה, רפי? Who's by number, please?
רפי. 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 שומעים אותי? יו. כן. אני לא רואה את המספרים על המסך. תבחר מספר. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זקס. זקס? זקס. יו. זקס. או, היסטוריה. פוס וולטיר וי סופס... וייסמקין? מה זה? וייסמקין? וייסמקין. פארגנאי. מה היית רוצה למחוק מהעבר שלך? וואי. וואי. איך תמיד קורא לדברים כאלה? בוס... ידעה בשלל. בוס... Who's busy for making in dein Farangait? Wie haben wir Farangait mal war שלך? Farangait? Vergessen. Avdi Zeit, ich kann vergessen die Milchum in Yom Kippur. Ah. Sie gewinnen ein bisschen besser von mir. Ah, okay. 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 Wer ist dort noch? Ich will sehen. No? Zippy? Ich will sehen. Sehen? Ja. Okay. Da erzähl uns das wegen Memories von Sikes oder Simchas Teures. Sapri lanu al Zichronot b'chag Sukkot v'Simchat Torah. Ah, ich daman zah. Az alle Juren. עוד מגזיץ נינציק, אבל עוד מנישקי קולף מגיגן אין גישפטרן, תיקולף פשידן וינוסדוק מקישוטים, איך פשידן שיינה זכן פלדסיק, אלס עוד מגימח ליים, מאוד גינם קליי, מאוד גזיץ שום, הסך שום, tun in mod geschnitten in mod gekleidet in mod mod gemacht alles allein nicht so verhan in sie gewen sehr sehr speziell da war hand wenn die kaufst alle kaufen dieselbe sach denn mon die ganze sick ist dort ne aber aus gesehen anders in der gedenkt in Simchat Torah die Kinder und alle gegangen mit Fuden, nicht Fuden, wir kommen mit Fuden. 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 Fuden mit der Nappel. Ja, mit der Reute Apple auf der Fuden. In Ziegwein mit der Sache, Ziegwein sehr schein Fuden. Die Tieren und Sachen. aufgemacht, die Fenster, in sie gewähnen verschiedene goldene Sachen auf Dus, sie gewähnen sehr, sehr schein. In der Hand gehe ich mich nicht Simchat Torah, in der Gehe mich mit der Fuhren, in der Mache alle Dus nicht. Simchat? Jo. Kennt der Zeilen ein Eppes von Sikis? יום, בבקשה. הוא דן, תמשיך תפן טופה לטוטוריטו, וינשו למלאיכם. אז היה דיגנגן ציד בכנסת, מיתן פון, מיתן רויטן אפל, מיתן נר, מות גיצבו בנר על התפוח. נכון, נכון. טוטוריטו, es gewinnt sehr, sehr zufrieden, als er auch sof erfuhren mit der Nebel, mit der Nähr. Und dort, der Kinder, es gewinnt, er sagt, tut, er gerät nicht, gibt. Die Kinder haben gemacht, heute finden, und mit dem gebrennen, der Fuhren. Und die Gange nach Hause, so traurig, als mit dem gebrennen, שרפו לו את הדקת, אופה לטוטוריטו. אוקיי, אוקיי. נו, ורדה, די בסטרה, כן, שני מנפס,
Who's Visti? Nine. Ich will. Give Erwil. Varda, Varda, Tali will 9. Die bist dein noch Varda. Who's 9? Ihr Ort? Gelegenheit, was ist das dort? Gelegenheit, ist das Gelegenheit zu entschuldigen. Zu entschuldigen. Von wem? Von wem? Wie sie zu fragen und was wollt ihr fragen? Vor und vor. Ich habe eine Möglichkeit, zu lebkes Licha. Mit mir hätte ich lebkes Licha und was hätte ich lebkes? Wie redest du, Varda? Tali, die ist dein Nuchten, Varda, Tali. Okay, Varda, le. Ken, שומעים אותי? Jo. שומעים אותך טוב. שומעים אותי טוב. זה קשה לי קצת ביידיש. Ich will fragen, entschuldigen für meine Kinder, ob ich ob gesucht etwas nicht geht oder gemacht etwas nicht geht. Und das muss ich ob gewollt suchen. Meine okay. Kinder, alle drei Kinder. Ich hoffe, es ist Erndus. Ich hoffe auch. Ich will mal suchen. Okay. Okay, Tali. Mir hört nicht, Tali. Tali! Rega. Mach auf der Rampol. Nein. Oh. Na, sagart עוד פעם. את פתחת וסגרת. לא. תפתח. תנסי לפתוח עוד פעם. את פתחת כבר וסגרת חזרה. לא, זה הווידאו. או. אופה. טלי, את איתנו? טלי, את איתנו או לא איתנו? יו, אוקיי. דיארסט מיך? כן, אופ מח אוף דה וידאו נא, יס. אז מי זה אין דירוכת? דיישיים פונים. או. אותה זוי. Jetzt kannst du, was willst du, Tali? Was war ein Mispar? Niemand. Wer kann niemand? Sieben? Die erst mich? Jo. Erst mich? Jo. Jo? Jo. Jo, die erst? Jo. Jo. Das ist wie die Gatschashim, mir hört. Ja, Tali. Tali, die erste. Ja. No. Tali, Aschmeikon. Was für ein Mispar willst du? Vier, viele. Sieben? Sieben. Bakasha, sieben. Verzeihle uns wegen den Rosh Hashanah Zichrones. Saprila nun das Zichronot Rosh Hashanah Shelach. שמחה, אני כנראה לא שומעת אותנו. לא, היא סגרה עוד פעם את הרמקול. טלי, סגרת הרמקול. את המיקרופון סגרת. מייר דירניש. לא שומעים. מייר דירניש, טלי, די מיקרופון דיינר. מה? זה חלק מהזום, מה שנקרא. כן. חלק מבעיות הזום. טלי מיירדירניש. איך כן יחבצל
המייסלה, בבקשה. המייסלה. רבי ניש מיינה, זה מייסה איספין ברדיצ'בסקי. ברדיצ'בסקי עוד גשרימן, עוד גשרימן אוף, זה בעל שם טוב. זה בעל שם טוב עוד, עוד גיוון, זה יורן פינאים גיוון, תוזן זה בנים, זה תוזן, תוזן זה. דוס זה האמס, אני שהיה אמס, או בקנדוס, גיוון עם יום קיפר, אלה גדוונט, אלה גפס, אלה גיוון מתחרדת קודש, פבוס דה בעל שם טוב, גיוון דה רבא פין דה שיל, פין דה שיל או פין דה סינגוג, ידע הנה, פתאום מאוד גיארת השטר כפייף, הקליינה אינגלה, ווס גיוון זרע פושט, זרע אורם, זרע, עוד נסגלת מטורם בגדים, שכחתי. הורם בגדים? פונטיאח. דה גנץ קל, גיוון גשטור, גשטרוק, איך? נבלו, נבלו. גשטרוק? גשטרוק. ויעזוי, ויעזוי אין, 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 in the daven the the kodesh kodashim a klein meod gewolt schlugenem geschreinetim de bal schemt auf gizug tap mich de kleine kind i das de falken finim od de efen de email fin alle jede eine ken daven in his way ah es ist gut lachte like ידע אנה, אינה, דוון, בדרך שלו. זיין וי. זיין וי, תודה. זה הסיפור של נרגידנגדוס פין קליינקייט. מאוד גאי. מישהו עושה הרבה רעש שם היום, כלי מטבח. כן. מישהו עושה הרבה רעש. נכון. דוסיס גיבן דה מייסף אין יום קיפר עם דה בעל שם טוב. נו, זוג אפס. תגידו משהו. טלי לא, אולי היא שומעת, אבל היא לא, המיקרופון שלה, בטי, את איתנו? בטי בנתר? היא נמצאת פה, אבל היא, אני לא יודע אם היא איתנו. בטי? לא, ממש לא. שרה, את איתנו? שרה מנסה להתחבר והיא לא מצליחה. אוקיי, אז very good איך מחוף אח יופי אח ארצייל אונס וייגן דיין יום כיפור memories, ספר לנו הזיכרונות יום הכיפור שלך. דה אייזיק זך וסיך gedenk für Yom Kippur, als das ist einer von den Tugs, wo meine Eltern sind gegangen zu Tibet Knesset. Auf Kol Nidrei, nein? Wo sind das Kol Nidrei? Ja. Auf Kol Nidrei. Nicht gegangen essen. Ich gegangen essen, ich genehme Weintrauben. Das ist gewähne Zeit zum Weintrauben. Ich gegessen in Deutschen Weintrauben. מישהו מתעסק שם עם כלי מטבח. ארדה, צודקת. מי זה יכול להיות? בכל אופן, אני סוגר את ה... אני אסגור את הדבר הזה. ואני אסגור את הדבר הזה. אוקיי. עכשיו אני גם רואה... אני עושה מיוט אול. טוב, עכשיו אין רעש, כי סגרתי את כל המיקרופונים של כולם. אז עכשיו כל אחד שרוצה להגיד משהו לכבוד זה, שיפתח לו את הרמקול ויגיד, שרה, את שומעת אותנו? היא לא שומעת. טוב, ברכה, את רוצה להתחיל את הסיום של הערב הזה? שמחה? כן. מה, אנחנו כבר מסיימים?
אנחנו יכולים להמשיך? אני מבינה שאודליה סוף סוף חזרה אליך. לא. לא, לא. חשבתי לרגע. חשבתי לרגע. לא, לא, לא. את הזימון של הפגישה עשיתי, את הזימון של הפגישה עשיתי דרך האלה של הגנים שלי. הבנתי. אוקיי. איך בין זה הצפרית, זין על חבאיזה. אין איך בין נוחמי הצפרית, אז מאות הזנחה ושמחה. אז זה נמת על הסופים. הנה, מח תבוסה, מח כזה יגיד, זה יזה יפיים. הנה, חווים לך בנשן, לא זמן, אפשר, מכן נשתושן דמנשן נילן, אם מכן נשתושן דילן, אבל איך זה, הסיזן עסך בסבו סגווי, אין לא זמאה לזהן גזינת, אשתריק. מי שמע אותי ומי לא? תודה, ברכה, תודה. ברנה. כן. רוסווילסקי זוכניץ. רוסווילסקי בנשן. בנשן אלה. איך בין בנשן אלה גזינת, אין נופסים חס, אין זול דה קורונה וקיין. אין מי זול, כן, אין קימן נוחמול תזאמן, אין אומנה שיין, שיין גיטה צעת תזאמן. תודה. שנה טובה וחתימה טובה. תודה, רוחלה. מייר דרניש, רוחלה, מה חוף דמיקרופון? תכבן שעלה גזינת. אין נחס, אין חברים, אין לחן תומיד, אין זיין ציזמן, קימן ציזמן, איך אובזר ליפ דה מנשם פין דה אינזר גרופה, גרופ, יו, אין איך בנקוף אהלה, אין איך אוב נור, ויעזו איברדה עוד גזוק, נור אוף סימחס. הוא מיין. הוא מיין. הוא מיין. רפי. הוא מיין. Who's been to the bench needs? Mach auf dem Mikrofon, Rafi. Schommim und die? Kein. Ihr bench euch, sei ein bisschen Simches, sei ein guter Leben, in Schmiedein, die Corona, alles gesinnt sein, na gute Jahre. Amen. תודה, תודה. טלי, די ביסטריק, תיכנס רדן? טלי, טה-טה-טה-טה. ציפי. איך דירתי, איך סביר? או, רגע, רגע, ציפי, עברת נורא מינית. עבר ציפי, טלי, כן. איך וילדיך, אסך דנקן, פאר דה תקיעת שופר, ואי ליחוב דו זר זר ליב, אין דו סיור, ירגי ניש צדה בית כנסת, ואי ליחמיין, צידו מנשן ודו סיזמר, ויכתי כבר זה מעצר מיר. למרות, אז ירגי יידר יור, ראש השנה אין קיפר צה בית כנסת. אובר איך אובזר זר לי ארננד תקיעת שופר אני חוב אף יחפיל אז דוס אז מיין תפילות גיין בנשן גיין אחר נכון איך איך בי איך בי זוגן אל אגיט גוטי גוטי יו דנקסן אין הביגיזון. אמן, שרות, תשרים את זה, זה פיל זר שלך פבוזיות, נשגיבן אין דה מיטינג.
זה עוד גשרים, אז זה מתוסכלת. זה עוד גשרים, אז זה טרוילר טיק. אז זה ניש מטינס. זה ניש באינס, זה אפס דורטן, הנה, זה לא חמול. זה מנסה עוד פעם. זה משהו אצלה. כי אני רואה שהיא מנסה להתחבר, והיא לא מצליחה. זה פרופית. יואי, איכווה, היא סוברת, זה קניש. אפס אין דה אינטרנט, איכמיין, או אין דה... אין דה... אין דה... אין דה אפליקציה, איכווה יש ניש. לא, אבל היא שומעת אותה. יש בניש הגרוי זה מומחה. היא מעניין אם היא שומעת, באמת. היא לא שומעת. היא שומעת, רוחלה? כן, כן. כן, יחביל דנקל דיר. And the guns a man who was עוד גיברנדד לקבוצה, היא עזר רמה גבוהה, עם יחבקט אופאלה. יחבנקס. יו, יחבנקס. יחבנק. יו. בנקס. ורווייס ומי צריך טרף נוח אמור, אז הוא עם את... in the... צ'יזאמן זיין, מישה זוי מידד, איכוב נשליפ דה זום. איכוב מאוד נשליפ. איכוב נשליפ דה זום, עובר מדף, עשי נשתוק הברירה, נשתוק הברירה, ווסקמן מאחנו. דו סיטבסר ויגור ניש. נכון, נכון. איכמיין, אז דה צייט פינאין, פינדי דו דיסטייק, זייר זייר שוור. איכמיין, זייר זייר שוור. פר ידר איינר. מיין פיידר איינר, נישט נאָך פאר מענטשן וואס וויינען אליין. פאזייר איז אויך שווער, איז זייער שווער, אבער אויך פא זוגות, וואס אפוי מיט דער וואי, וואס וויינען צעזאמען. אין דער דאסן זיין צעזאמען די גאנצע צייט, דער טוך צו טוך איז. אין דאס איז נישט, דאס איך גלויב, אז דאס איז נישט לייכט. aber ich bin sicher als ob mirret mir ken verstehen was ist der problem in was ist in mir darf geben eine luft auch der andere seit was der machen allein sachen in das ist für menschen was die meinen mit da mit ihm zu auch viel mit kinder aber mit mann oder mit לא חשוב אבל מדף זין זייר סבלני. בינו זוקנין סבלני? זוקנישט, ממה? מדף זין זייר סבלני עם מדף רדן. גדול, גדול. שמחה, גדול. גדול עם מדף רדן. גדול. פעוב מרטניש, שזזוי והסיר לחץ. מדף רדן, הרויסטמן דה לחץ, in azoit zain besser in do fademen shvu zenen alain ich gloib as siz ochet shver zeh shver aber midaf zain in a mit kontakt mit kinder verseot mit mishpuche mit chavairim mit chavairim in dus is sehr sehr wichtig as ob im zerweis andere mensch wo sind en allein mit darf zeim gehen besuchen red mit ze telefonieren in briefen zu machen best was ich muss ze kennen dus wo sich mein auf die zeit as ich שמחה. יו. כן, זו ציפי. יו, ציפי. יחב נשבוש בבית אנשולדי, כחביל זוגן, תודה רבה. סי שמחה. דיווס, רטב יתנדיס אינדוסטי צד. רטב ית, מציל אותי. ידע מול, נמת מהרוס פרינד גרויסה בור, אני שם אותי קצת בחוץ, וזה, אני חייבת לדבר בעברית.
זה פשוט משהו יוצא מגדר הרגיל, ואתם לא יודעים כמה זה עושה לבן אדם שמצלצלים אליו ומתקשרים אליו, והוא מרגיש שמישהו שואל אם הוא חי או מת. זה יותר חשוב מסרט, מהרצאה, ממוזיקה, או אפילו מלשתות קפה. זה מה שמחזיק אותי, זה אהבת האדם, ואני באמת רוצה בהזדמנות הזאת, או חבל שהפורום קטן כל כך, אבל באמת שמחה, אתה... יש לי ברכה אחת, שהלוואי שירבו כמותך אנשים במדינת ישראל. אמן, אמן. ואיך אומר שיר, שנדע ימים טובים מאלו. כן, בהחלט. מישהו עוד רוצה להגיד משהו? מרתלה, איך את בימים האלה? וידר ביסטיר, ורדה. איך? אליין. דפוי וויין מדיר נו? יו, זה קימת נור אובן. ונד איך גאי דורך? בסדר. איך בין אין קונטקט מיט מיינה קידר. ונד וזנגית. או, דוס לה גוטה וורט, זיין גיט, דוס לה גוטה מיקרוף. תודה רבה. סורן, גסט יש רד מיו? סורן, תעשי עם הראש אם את לא שומעת, אם את שומעת. שרה כהן, את שומעת? היא לא הפעילה את הוויס, נו. לא, אבל מעניין אם היא שומעת אותנו. לא, היא לא שומעת. איך ויזוג נפס? אוקיי, טלי. מיין טאטה עוד יידר בולגזוג, מורגן עדזיין בסר. מורגן עדזיין בסר. מורגן עדזיין בסר. יו. יו. נכון, אז זוהי דפן טרחטן, אז מדף לייבן, פינתוק, צעתוק. קיינר וייסניש, ביפו צייט אותו תלייב, מדף לייבן, צעתוק, צעתוק, ומננוע, פינדוס מיעוט. דו סידס. שמחה, שמחה, מזוק מדף ציפן דלייבן. יו, ציפן דלייבן, קורא בדיוק, בדיוק, בדיוק. אז נוזי נגיד יום. אמן. מצחטרפן דאנדר רבוך. יופי, יופי. יופי. אמן. אמן. תודה רבה. תודה רבה. מתאימה טובה. רגע, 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 רגע. רגע. תבקשו משהו, תבקשו. תבקשו משהו. הרבה בריאות, בריאות. שנהיה בריאים. ושתהיה שנה טובה. וזוגיות טובה. ונחת. ובקיצור, כל מה שכל המחנבים מבקשים. ושנהיה עם חופשי. ברכה שנתפגש בהליכות. כן. אתה יוצא היום, אתה יוצא. בוודאי. לא סגר, סגר, סגר. אני הולך. טוב, אנחנו סוגרים. תודה רבה לכם. שלום, תודה רבה. ביי, ביי. ביי. מאוד מעצימה טובה לכולם. תודה. תודה רבה. ביי. תודה רבה.